Den Erkin ist Mama. עד שורשנו 2,000 שנה ירושתנו זהב עשויה שערך ציון עברתי נכנסתי על אבן מסעתי ישר התחברתי מתעצל בליבי כל רגע שנשזל צופה לעתיד מספר את העבר ומסתובב בעיר של כל כך עתיקה מלוות אותי מראות מספרות את סיפורה עוד חלקת אדמה עוד אימפריה נשכחה הניפה רבה כבשה כמו גל ונעלמה אור חדש על ציון תאיר ירושלים, עובד בנו מעיל ערים מסביבך, ערים של מלחמה ערים של אהבת חינם, יביאו גאולה ירושלים, הרי סבלו מלחמות עם כל שנה שעובר משפח דם עוד מאות כל רגע, כל צד למח ישר מלחמת עולם האבן שלי תעיד לכולם שם עם כל החושך שבעולם ירושלים האור של כולם על שורשנו 2,000 שנה ירושתנו זהב עשויה הסיפור אותם עוד הדרך ארוכה אך תמיד הסיפורתנו רוכשת תפילה אם אשכחך ירושלים מזכיר את כותל הדמעות אך בשמחתי בכל בית יש פינה שאת אצלה בלב אך אצלך בפינה שבה אני אוהב שמעתי כל אומר שזקנים וזקנות ישבו, יצבו בלגים, משחקים ברחובות הזמן המייחשת תפילתי תשמע שבנייך ישובו עוד ישמע האגונה מבעלה שוב תשמע כל שמחה הקרובה נשיג יעלה אור חדש על ציון תאים ירושלים עובד בנו מאיר הרים מסביבך הרים של מלחמה הרים של אהבת חינם יביאו גאולה החושך שבעולם ירושלים האור של כולם על שורשנו 2,000 שנה ירושתנו זהב עשויה עם כל החושך שבעולם ירושלים האור של כולם עד שושב 2,000 שנה ירושתנו זהב עשויה עכשיו אחרי 50 שנה עכשיו אחרי שעזרתם עכשיו ילד העצה שלי לכם בוא לכאן! כמו שכשהייתי ילד קטן, כשהייתי בן 7 והלכתי לכותל פעם הראשונה ופשוט נמשכתי כמו מגנט ופשוט איך שראיתי את הכותל, הלכתי לא משנה מה והלכתי גם כשלכאורה אולי זה לא היה בסדר כל כך הלכתי והייתי כמו מגנט והלכתי ונמשכתי עד שהגעתי לזה שאני פשוט נכנס חדש על ציון תאיר ירושלים ובליבנו מאיר ערים מסביבך ערים של מלחמה ערים של אהבת חינם יביאו גאולה כל החושך שבעולם ירושלים האור של כולם עד שורשנו 2,000 שנה ירושתנו זהב עשויה שערי ציון עברתי נכנסתי על אבן מסעתי ישר התחברתי מתעצל בליבי כל רגע שנשזר צופה לעתיד מספר את העבר ומסתובב בעיר של כל כך עתיקה מלוות אותי מראות מספרות את סיפורה עוד חלקת אדמה עוד אימפריה נשכחה הניף אחר הקשה כמו גל ונעלמה אור חדש על ציון ירושלים ובלבנו מאיר ערים מסביבך ערים של מלחמה ערים של אהבה
מלחמות כל רגע, כל צד אתה חשר מלחמת עולם. הבן שלי תעיד לכולם ש... עם כל החושך שבעולם, ירושלים האור של כולם, השורשנו אלפיים שנה, ירושתנו זהב הסוגיה. הסיפור אותם, עוד הדרך ארוכה, אך תמיד הסיפורתנו רוחה שתפילה. אם אשכחך ירושלים, תשכח ימיני, מזכיר את כותל הגברות, אף בשמחתי בכל בית. יש מילה שאת אצלה בלב, אך אצליח בפינה שבה אני אוהב. שמעתי כל אומר שזקנים וזקנות ישבו, יצפו בילדים, משחקים ברחובות. אז אנא מייחל שתפילתי תשמע, שבנייך ישובו, בוא תשמע. הגונה לבעלה שוב תשמע כל שמחה, קרובה לנפשי גאלה. דור חדש הציון ירושלים עומד בנו מאיר, הרים מסביבך הרים של מלחמה, הרים של אהבת חינם יביאו גאולה. ירושלים, האור של כולם, עד שורשנו אלפיים שנה, ירושתנו זהב עשויה, עם כל החושך שבעולם, ירושלים, האור של כולם, עד שורשנו אלפיים שנה, ירושתנו זהב עשויה, זהב עשויה. העצה שלי עכשיו באמת ש... 50 שנה אחרי. העצה שלי בשבילכם, כן, 50 לעצה. זה באמת שתעשו כיף חיים. עוד מעט ב-50. אבל בעיקר... כשאתם הולכים עכשיו ומסיימים את היום הזה, את הלילה הלבן הזה, סיימו את זה באמת מתוך חיבור של מגנט, מתוך חיבור לתוך עצמכם, שתלכו, תרגישו שאתם הולכים להוציא מים מהסלע. שתלכו עד הכותל, תחברו פנימה. פעם ראשונה הגיע, אז אני אומר לכם, באמת, לקחתי מסקנה שכל מה שקשור לחמישות, באמת הקטע של לשחרר. באמת, מתוך הרצון הזה לשחרר, החלטתי, לשחרר משהו בפניכם. לשחרר, להוציא לחופשי. והם לוקחים איזה כרכרה מפוארת וכל האנשים של העיר, כאילו ככה באים ביחד איזה כרכרה, ומתחילים ללכת לכיוון הצבא הבריטי כדי להיכנע. אוקיי? מהראשונים שהם פוגשים, הבריטים, הם פוגשים שני טבחים בריטים. שני חיילים טבחים בריטים שבדרך לחפש איזה משהו, איזה מאפה כדי להכין משהו מקמח להביא לצבא. פוגשים אותם, ובאים ועושים, נכנעים לפני, באים, כולם יורדים, תודה רבה לכם הבריטים, לפני שני טבחים, באים להיכנע בפניהם. יש שם איזה צלם, מצלם את זה, פה, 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 יפה. טוב או לא טוב, יופי או לא יופי? לא יופי, נכון, לא יופי, לא מספיק. אז הם אחרי זה קמים, ממשיכים ללכת, ואז הם פוגשים שוב פעם, שני חיילים, הפעם שני קצינים, בסיום, שני קצינים בריטים. באים שוב פעם, כולם יוצאים מהכרכרה, עושים תמונה איתם, כתב קנייה, וזה, יופי או לא יופי? לא יופי. מגיעים. לכו קצת לשם. אה, חיים. מי זה? נו, אתה משחק. מי אתה? אני משחק שם. אני, בוא, בוא. תודה שש בש. מי זה? בלי, אתה לא עונה לי. לא, לא דבר, שחמד. שחמד זה לחכמים. אני יכול לעשות, אני. אחד שודה ספיק שחמד. יאללה, ירמל. אני, אני. יאללה, ירמל. אני משוגע, יאללה, ירמל. הוא נראה מפחיד. לא הבנתי, אתם באים פה להעביר את הזמן. וואי, אכפה לי לימונדה. קרה ולא יהיה קרה. מה? משהו עגול כזה, יפה. פה יש צפירה. נו? שיחון, פתח. משהו עגול, יפה. 40. לא עגול. 10. כמה?
עשר. תקשיב טוב, אשכרה הוא מחכה לנו פה. או, מי אמרה? מה השם? מוני. שלום מוני. כן, יום הולדת 50. אתם יודעים, אני יושב פה כבר כמה שעות. אני מנסה לחשוב. לבד? כן. למה? הייתי צורה בבית. ארגנו מסיבת הפתעה, רציתי בבית וזה, ודעתי על זה מראש, אמרתי, עזבו אותי. פרחת? כן, כי בימים האחרונים אמרו לי שכשמגיעים ל-50, אז יש קטע כזה שאתה... 50 זה לעצה. אתה צריך להיות מסוגל לעצות לאנשים. עכשיו, מה אני יודע מהחיים שלי? אני לא יודע כלום. אני באמת, כל מה שאני יודע זה סיפור סיפורים. ולתת עצות לאנשים, אני חושב לתת עצות לאנשים. בן 50, אתה צריך גם איזה... לתת עכשיו עצות. אז אמרתי, אני חייב לקחת עצות השקט שלי, למצוא איזה מקום, ו... ולחשוב איך אני אמור לתת עצות לאנשים. אז... נתחיל איתכם בסתם סיפור, קטנה. מה לפני 50 שנה כשנולדתי, אתם יודעים? מה? נולדת. כן, מה היה? אה, הוא אמר לנו מקודם. מה? בניה, תזכיר לי. איזה שנה זה היה? מלחמת ששת הימים. איך? מלחמת ששת הימים, כן. מלחמת ששת הימים. שכבשנו את ירושלים. 1900. אני המלכה. שכבשנו את ירושלים. החזרנו את ירושלים. דניאל. שלום דניאל, יש עכשיו משהו יפה. תודה. גם לך. נכון. והייתה לי שקרנית רמאית. כבשנו את ירושלים. הייתי ילד קטן ממש. וזה היה עשו איזה ביג דיל, כאילו ממש, כאילו, אנשים התחילו ללכת לכלא פעם ראשונה בחיים שלהם. והייתי כולה בן כמה חודשים, אבל כשגדלתי, הייתי בן איזה 6-7, אז אבא שלי אמר לי באיזה שבת, שהגיע הזמן ללכת לכותל פעם ראשונה. משהו כזה פעם ראשונה שלו בכותל? כולם פה כבר היו בכותל? וואלה. תקופה שלי זה היה ממש ממש נדיר שכולם היו בכותל. אז ככה, אז אני בן 7, שבת, ואני ואבא הולכים יד ביד. הולכים יד ביד לכיוון הכותל. אנחנו גרים בירושלים, בחוויה, קחו לזה הליכה, ואני הולך עם אבא, אחרי כמה דקות הליכה, אבא אני צמא. אני אומר לאבא, אבא אומר, מה צמא? עכשיו יצאנו מהבית. לא הבאתי שום דבר לשתות. אמרתי לו, אבא, תקנה לי משהו לשתות. החנויות סגורות, בן, החנויות סגורות, אי אפשר לקנות שום דבר. מקל, נו. כן, הנה יש סלע, אבא, מקל. נו. משקל. אבא צחק, התחיל לצחוק. לא יודעים מה אני רוצה מהחיים שלו. הייתי כותב שאפשר, אפשר לתת לך את הסלע. הנה, קטן. בכל מקרה, אז חזרנו הבית. בסה. אבל שבת אחר כך, החלטתי שהגיע הזמן, ואני הולך לכותל. אבא היה עייף, הלך לישון. אז אני הלכתי לכותל לבד. ילד בן 7, הולך לכותל. קיצור, אני הולך לכותל לבד. ילד בן 7, תדמיינו את זה. הולך עם מקל הליכה הקטן שלו שחשב שאפשר לקנות אותו בסלע. כל סיפור אמיתי. והולך, ומפריע לכם. ומגיע לעיר עתיקה איכשהו. לא יודע, הולך לעיר עתיקה. נכנס לזה לשוק, ואני מוקף בערבית. אני אומר, טוב, סבבה. והדרך לכותל כנראה, אין בעיה, ממשיך ללכת. ממשיך ללכת, ממשיך ללכת, ישר, ישר, יורד למטה, יורד למטה, יורד למטה. עד שאני עובר לאיזה שער, ואז אני רואה מולי...